שלום צופים יקרים, אתם מכירים את זה שאתם מתכננים משהו לפרטי פרטים, בטוחים שהכל ילך כמו שצריך, ואז קורה איזה משהו שהרס את הכל. למה היית חייב להגיד את זה? למה אמרת לו את זה? הרסת את הכל. נכון שזה מרגיז, אבל באיזשהו מקום זה מובן, למה? כי אנחנו בני אדם בסך הכל. אבל, כשזה מגיע לחז"ל, זה קצת יותר מעורר תמיהה, ואני אסביר למה אני מתכוון. משנכנס אדר מרבין בשמחה. חז"ל תיקנו לנו להיות שמחים. בכל החודש הזה יש מצוות, יש את חג הפורים, אבל יש משהו שלכאורה לא מובן. חז"ל קבעו יום לפני פורים, תענית. מה קשור תענית בשיא השמחה? טוב, אמרנו שלפעמים מתכננים וקורים דברים. נכון, אבל זה לא מקרה. קבעו את זה בדווקא ביום הזה, מה הסיבה? אז חז"ל רוצים בעצם להראות לנו פה יסוד מאוד מאוד גדול וחשוב. רוצים לומר לנו שתענית, אמנם מדובר בתענית שהיא לא קשורה לאבל או פטירה של צדיק, תענית שמסמלת את הצום של שאז, מה שגזרה אסתר, אבל עדיין זה תענית. אתה לא אוכל ולא שותה, אז איך זה מסתדר עם השמחה? אומרים חז"ל, תדע לך, אדרבה. הדבר הזה, לא רק שהוא פוגע לך בשמחה, הוא יוביל אותך לשמחה. למה? כי איזה הוא עשיר השמח בחלקו. אם אדם ינסה להגיע לשמחה, כדי שהוא ינסה לספח לעצמו, עוד ועוד ממון, עוד דברים, עוד נכסים. הוא התרחק עם הרבה נכסים, הרבה דאגה. החוכמה והגדולה היא להגיע לשמחה דווקא מתוך מה שיש לך, בלי לרצות מעבר. לשאוף תמיד אפשר. אבל לא בזמן שאתה לא שמח במה שיש לך. הצום הזה בא לומר לך, תדע לך, להגיע לפסגה של השמחה, איך תגיע? על ידי שתדע להסתפק במועט. אדרבה, מהמקום הזה... תזכה לשמחה האמיתית הזאת. לא בכדי קבעו חז"ל את הצום הזה דווקא לפני פורים, להוביל לא אותנו לשמחה עצומה של פורים מתוך המקום הזה של איזו השיר השמח בחלקו של כולנו, חודש אדר שמח.